מה זה אמיתי? לאן אתה הולך? טוטו. טוטו זה תרנגול? תרנגול, כן. קוקו. טוטו. איפה? אתה רוצה שאבא יבוא איתך? בוא אבא אלה. בוא לטוטו. אני צריכה כזה ג'יפ. ג'יפ, מה מצאת? פרח, זה לא פרח, תודה. טוטו, איפה הטוטו? הנה הטוטו. הנה הטוטו. הנה הטוטו. איפה? בוא, בוא לטוטו. בוא. טוטו? מה זה טוטו? תרנגול? שכנים נחמדים פה, זה ה... שלושה דורות יש כאן. יפה, איזה תרנגול. תרנגול יפה, אה? כן, מאוד יפה.